חברים, תראו את מי פגשתי לפני הטיסה. דין הפנר, סתם. הנה הבן זוג. רבקה, לא זנתם ביחד. די. רבקה, לא זנתם ביחד. נראה טוב, אני חושב שאני מפתחת יפה חבר'ה. אין, לא חבולה. לא, הצצתי. את יכולה להגיד מה? הצצתי. זה שלי. אני מצאתי חברים, סבבה? אז אתם תישארו פה. למה? אצלך כל החברים זה לפי עוקבים. אל תבוא אלינו. יו, אם יש להם פחות מאלף עוקבים אחותי, חתכתי. כמה עוקבים יש לכם? הלאה, אין לי מושג, אני לא משתמש על זה. איזה חמורים, תקשיבו, אתם שניכם. לעשות פילד. אתם באמת שניכם. וואי, אני לא יכולה לדבר כשהיא באוזן. קודם כל איתכם הרבה יותר כיף, אני מניחה את זה פה. אתם גם מאורסים? אני צריך למהר נשמה לשום מקום. וואי, אלה אני ממיר אמור Toda la noche rompemos, al otro día volvemos. Tú sabes cómo lo hacemos, baby. Oh my god, it's so amazing. I don't know what to do. And David, you're being silly. אם התחלתם את הרגל את היום ברגל שמאל, תביאו מרגל. תראי את האף שלך. זה קצת נראה כמו אוליבר טוויסט. לא, אנחנו... תקשיבו, אני בחיים לא הייתי בדירה. גם אני. או שונטה. את יודעת מה עצוב? שהכובע הזה שלי, והוא יושב עלייך הרבה יותר יפה. הם רוצים סלפי. You want a selfie? I will give you one. סלפי! הוא כזה... ביי, תודה רבה. התחנה הראשונה בחוץ לארץ, וזה מאוד בסיסי מה שאני הולכת להגיד, זה קניון. זה פשוט התחנה הראשונה. תראו, מוצאתי סרט לשיער. נראית כמו דסטיניס צ'ייל. חתיך בשעה 3. בא לפה הרבה. Do you think this is pretty on me? לא לפזר, הוא עושה פיזורים, אני גם הרווחתי בפולנדבר 27 שקל לשעה. Oh my god, ישראל בידור התחיל בפולנדבר. Started from the bottom, now we're here. רוצים לשמוע, אתם יכולים להחליק את המנתח למעלה. תראה, הייתי שוטפת כלים בשניצל אלה וקרן גבעתיים. והיום? היום אני גוללת ומוצאת מושלם. אני רוצה להגיד לכם שגם אני עבדתי בזארה מיליון שנה בערך, וזה היה קשור. חוויה טראומטית ללא ספק. יודעת איפה אני, אבל זה מרגיש כמו בית. יו, הבית מבולגן ברמות. טוב חברים, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל אני נסעתי עם בלוגריות. סבבה? אלן, אנ, ירדן שלך לקנות מצרכים ולהצטלם. יו, מדברים על החמור. קיצור חברים, קמתי יום במוד של בלוגרים. אני הולכת להחליף את הטרנינג. הולכת לעשות תמונה, סבבה? הגיע הזמן באמת. סתם מלחכת. נגיד, תראו איזה פריט בלוגרית. עכשיו את שמה את זה על הראש, עומדת כזו בעמידה... של כוסה פוסה. נעשה לך ממולא על אמוניות. קוואי. אומייגאד, חברים, אני בלוגרית. אלן תהפוך אותי לבלוגרית אמיתית. דוד בשוק, אחותי דוד מסתכל עליי, מדברת על המצלמה והוא חושב שאני חולת נפש. השונטה. אחותי. וואו. אני מבולבל. לא, אלן, זה לא יפה עליי, כפר עליי. אוי, איך יפה לך, שקט. יואו, זה לא יפה עליי, זאת לא אני. זאת לא אני. מה זה הראש הזה, ליאל? איך היא מצ'קלפת לי את האוזניים? היה. איזה אגרסיבי. זהו. הופה. אני מבולבל. יאס, קווין. יאס, קווין, וורק איט. יואו, זה מקצוע. הולכת אליי. סקסי, מהממת. אני מהממת. איזה סקסית, אני מהממת. אני מבקשת. תגידו לי למש יצאו לך תמונות שאת לא חלמת בחיים שייצאו לך אהלן, אני בלוגרית, סבבה? כאילו... קצת כבד עליי כל עניין ה... בלוגרים. אני לא אשקר. זה כאילו התחייבות של ממש. בואנה, ידעתם שוואגו ל-80 שקל? זה מלא! 3, 2, 1, ו... I can take you man if I want to, but lucky for you, I don't want to. מה אתם חושבים על המייל של השיקו שוק? אנחנו נכנסים לחנות דונטים בשם מיסטר פאנק. שמענו שזה מקום טוב, בואו נראה. וואו, אני חושבת שזה הלווין.
בודפסט עיר מאלפת, ירדן, תראי מה הולך פה, תראי איזה שלוות עולמים, איזה נחה. זה ששלווה פה, אין לי, אני לא מתבטחת, אבל יפה. היית פעם באקו נגיד? תעשי לי בבקשה, אביר. תראי איפה אני אעשה לחברים, זה בסדר, ארדן? ליטרלי, בייסיקלי, זוטני, שי. להיות חברה של בלוגרית זה כזה. יו, עלה, תעשי תמונה. שלי, אני מצטערת שלא עניתי, כפרה עלייך, לא ראיתי. ליאל, שירן סנדל שואלת. שירן, את דוחה אותי. היום אנחנו הולכים לגן חיות לבקר את המשפחה של דוד ושל ירדן. עושה עליי שייד, אני ליטרלי בייסיקלי. אירופה, הבתים הישנים נראים מלחיצים, זה נראה כמו בית רפאים. תוך נעולה לך איזה אלכסנדרה. בגיל 2 חטפו אותה. גן חיות פה נראה כמו בת ים. תקשיבו, נכנסתי לסטורי של בית קפה פה בבודפסט. בסטורי זה כזה רינת בן משה, עירית גבאי. הגענו פה למשפחה של ירדן. יואו, איזה לב. אומייגאד, זה פומבה? ברור שזה פומבה. תראי, כולם עומדים אותו דבר. תראי איזה דוגמנים, תראי איזה דוגמנים. גן חיות זה מעניין, כי מצד אחד מאוד כיף ומעניין, ואני רואה חיות שבחיים לא ראיתי. מצד שני זה ממש עצוב, כאילו, הם בכלובים. אבל הבנתי שיש פה כמה חיות שמשקמים אותם ומטפלים בהם ודואגים להם, אז זה מרגיע אותי. פלמינגוים נדירים. אוי, יכולתי את הדוחם. יכולים לנשוך ביד, אז לא להכניס להם יותר מדי. אתה בא לי בלילות, בלילות, בלילות. חתיך הוא אלוהים, היא מלא. What's your name? צ'וקור? צ'וקי? צ'ונקי? חיים, אני מנסה להשיג לנו שטאפ קפה. חברים, הגענו לבית קפה היפה הזה בחסות דוניז דרכוני, לא סתם, בחסות ירדן. תקשיבו טוב, ירדן ברמת העיקרון ארגנה לנו את כל הטיול. היא באמת ארגנה את כל הטיול. כאילו תבינו איפה אנחנו נמצאים. הוא מדבר איתי, אני ממש כאילו שומעת אותו. אוי, איזה קורסון עצוב, איפה כל השוקול הזה? כן. וואו, עוד אחד. הבית קפה הוא לובלי. ביי, חתיך. חבר'ה, עד כמה קר לכם? תקשיבו, זה דולר בחושך, אימא להם. הנה אורטל. חמוטל, שונטל. לא כדאי לך, גל מתבייס עלייך שאת יורדת עלייך. מי זה גל? זה אבי. היא חברה של גל זה אבי, תראי איך היא זרקה את זה באלן אלן. פורטיו דלמסיאדו פוסולת. פורטיו דלמסיאדו. פורטיו דלמסיאדו. פורטיו דלמסיאדו סיפולמה. תסתר המקרנה דאנג'לה קונטו. ¡Ay, la cárcel!